משחקים GTA יש הולך לקחת מטוס אם אני אצליח עם כל המשטרה שיש בתעופה כרגע, תמיד. בוא ננסה. אז עכשיו אני הזמנתי מטוס בצ'יט שיש לי, אז אני עכשיו מגיע לאזור של המטוסים. נראה קצת המטוס. כמו שאתם רואים, ישר ברגע שאני מגיע לכאן יש עליי 3 כוכבים. מזל שהם מהבהבים. נאמר לי ערוץ לפני שהקליטו איפה אני. אי אפשר לפנות במטוס וזה דבר שמעצבן קצת. אני הולך אחורה בשביל אחרי זה להצליח להמריא. טוב, מספיק. עכשיו הלוואי שאני אצליח. הצלחה מסחררת. והצלחתי לקחת את המטוס. עוקבים אחריי משטרה, מסוק אחד. הנה, אם רואים אותו. לא רואים אותו. תסתכלו, אל תסתכלו. איך אני אוהב לעשות את זה? פעם זה גורם לי התרסקות, אבל זה שווה את זה. הנה, זה מתחיל להיות מהבהב. עוד מעט גם אולי לא תהיה משטרה בכלל. הנה הבית שלי בדיוק מתחתיי, מי שלא יודע, רואים במפה. הוא מאחורינו עכשיו, המטוסים מאוד מהירים. אוקיי, חזרה עליי משטרה. בואו ניסע קצת למערב הפרוע. יאללה. נטוס לי למערב הפרוע. שלא יודע, במטוס צריך לזוז לצד ואז ללכת למעלה. איץ, אתה עושה שטויות? אוקיי. אני עוד מעט בורח מהמשטרה. אני לא מרשה להיות כפויה. חתול שלי פה עושה בלגנים, לא להתייחס, עוד שנייה הפיל לי את המצלמה. כן, ומועד עכשיו יצטרף אלינו. רק תגיד שלום. שלום. בואו נלך לשדה תעופה. אני צריך למחות. בחיים לא הצלחתי למחות. נראה לי שאני רואה שדה תעופה. זה קשה למחות. אל תחשבו שאני גרוע משהו כזה. זה פשוט קשה. מאוד. כמה זמן מסך שחור. יאללה, מה אני בעונש? הופה. למה אני כאן ולא במערב הפרוע? איזה באסה. טוב, בוא ננסה להזמין עוד פעם מסוק. אם הצלחתי, מעולה. זה כבר על GPS לשדה תעופה.
מה אתה אומר, עד נוותר על עוד פעם לקחת מטוס או... עדיף לוותר. תראה להם קצת את המערב הפרוע. כן, יאללה, אז נטוס עם המסוק למערב הפרוע, ורק שתדעו, המסוק גם יכול לראות את אלה וגם יכול לראות את אלה. זה טילים עוקבים, שהם עוקבים אחרי המשטרה, לא אחרי מכוניות רגילות. אני יכול פשוט לראות על הכביש, וזה... אין דין אם אני פוגע או לא. עכשיו לא פגעתי. מנסה לקחת מטוס, כי אין לי כוח, המסוק הזה מעצבן אותי בטריק. אולי נלך לנמל. יש ליד השדה תעופה נמל. איזה כיף. אני בטח רואה מלא אנשים כרגע. הנה. מי שלא יודע, הדבר הכי מעצבן בשדה תעופה זה שיש משטרה. אם לא הייתה משטרה שבאה, זה היה מה זה קל לקחת מטוסים, אתם לא מבינים בכלל. איזה נחיתה. מה קרה לו? מה עשיתי לו טוב? מה זה? אני חושבת שכולם יודעים שלא כדאי לעשות עוד פעם עם מטוס. אז בואו נזמין מסוק ונלך למדבר, נכון? נו, כמה זמן מסך שחור. יאללה, נזמין מסוק ויאללה. ומי שלא יודע, שמרשום לו משהו, את הצ'יט, זה ככה, BB, LB, BBB, LB, LT, RB, YB, YB. אני אחזור על זה עוד פעם. BB, LT, BBB, LT, L. התבלבלתי, לא משנה, נעזוב את זה. יופ, פעם כמעט אני לא מצליח. אוף, רשם בשם לא מצליח. B, B, L, B, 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 ראיתם מה זה? אתם רואים, יש לו פה את המכונת רובים, את המכונת טילים, רואים את זה יופי. הנה, קבלו. טועה את עצמו. הופה, יש משטרה, איזה כיף לי, יופי דופי. עכשיו תראו איך הטילים עוקבים, אם המשטרה תגיע אליי. לא שזה בטוח, לא שזה נראה לי יקרה. ראיתם? פיצצתי הרגע מכונית משטרה, נראה לי. או שזה מכונית רגילה. זה מכונית רגילה או משטרה? הנה שדה תעופה. בואי ננסה לקחת מטוס גדול. אני תמיד לא מצליח. אולי כי זה גדול מדי בשביל להיכנס פנימה.
בוא ננסה, ראיתי בצד השני כאלה שאפשר להיכנס אליהם עם מין מתקן. נראה לי שצריכים להראות כמה שוטרים בשביל זה. מה אתה נופל? איזה אישה. יואו, איזה נקבה. מה קרה כאן הרגע? הפסיק למות. יואו. את האמת, יכולתי בשנייה לקחת את המטוס. לא הייתה עליהם משטרה, רק שלוש כוכבים מעזבים, באמת. זה לא מצלים. אוקיי, עכשיו... אותו שוטר, יש לך רובה. טוב, זה לא היה שוטר, אין לו רובה. והוא לא מחזיר לי, הוא מאוד חלש. אני יודע איפה אפשר להשיג זה. מעניין אם זו כנופיה שתביא לי מכות. כסף. כל $11. איזה אני, בן אדם, אני מסכן. נזקק. אללה, מי בא? אללה, אני מחכה כאן, לא מעניין אותי. כל שוטר שיבוא, אין, קוטלת. ואני לא עושה ככה וככה. כל אחד מת. בום, בום, כדור בראש. בום. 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 ראיתם מה זה? ראיתם? לא, סע! למה נכנסת לראות? חתיכת מפגר! וואו. וואי. איזה בן אדם. אתם מבינים? טוב. אז אנחנו סיימנו את הפרק הזה. יאללה ביי.